בדיוק בשיא המתח הייתם צריכים לעצור? עכשיו יש לכם זמן ואתם רוצים לחזור? אנחנו כאן בשביל לעזור. חדש בסלקום TV. נצפו לאחרונה. הדרך הנוחה, המהירה והקלה להמשיך ליהנות מהצפייה. לחיצה אחת על נצפו לאחרונה תזכיר לכם בדיוק איפה הפסקתם. בחרו את הסדרה שתרצו להמשיך לראות, ואנחנו נחזיר אתכם לפרק האחרון שראיתם. ועכשיו אתם פשוט ממשיכים. בעזרת נצפו לאחרונה תוכלו לגשת לסרטים, לסדרות ואפילו לתכני המוזיקה, הסטרימר וערוצי האינטרנט בהם צפיתם לאחרונה, כדי שתהיה לכם צפייה מהנה. סלקום TV, רואים דברים אחרת.